היי חברים, מה קורה? אז היום אנחנו בסרטון מאוד מאוד מגניב, סרטון שונה שלא נעשה בעבר. והפעם מה שאני רוצה לדבר איתכם עליו זה בעצם על החבילות לקורס ה-eBay שלי. אז יש לנו בעצם ארבעה חבילות, חבילת בסיס ללא ליווי, חבילת בסיס עם ליווי, חבילה קצת יותר מתקדמת עם ליווי עוד יותר מעמיק, וחבילה עוד יותר מתקדמת הכי בטוחה שיש עם ליווי ממש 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 מעמיק. אז בואו נסתכל. בעיקרון מה שאתם מקבלים בקורס שלי זה ספריית וידאו מתעדכנת בתכנים הכי עדכניים שיש 24/7. למה זה חשוב לנו? כי רוב הקורסים בשוק תחומים ב-2016, והתחום הזה דינמי בטירוף, כל שני וחמישי שינוי, לכן כדאי להיות עדכניים, לא כדאי, חובה, בלי זה לא תצליחו. יש לי פה מעל 100 הרצאות, מעל 100 תכנים איכותיים בטירוף, שמתעדכנים גם N24/7, חייב לציין, הקורס כל הזמן גדל. התאמה אישית לכל בן אדם שרוכש את הקורס, מה זה בעצם אומר? כל בן אדם אומר לי איזה סוג תכנים הוא צריך, אם חסר לו תוכן מסוים, שבא לו שאני אייצר תוכן מסוים, אני מייצר לו ללא כל עלות נוספת, חינמי לכל החיים. ליווי בקבוצת הוואטסאפ של הקורס, כל חברי הקורס תומכים אחד בשני בוואטסאפ 24/7, כנ"ל גם לגבי קבוצת הפייסבוק, וגם כמובן ליווי שלי. וגם יש לנו עוד דבר שלא רשמתי פה, שזה בעצם תיקיית שאלות נפוצות. בתוך האתר של הקורס יש לנו תיקיית שאלות נפוצות, כל שאלה שהיא נפוצה, אני שתמתים סרטון עם תשובה מוכנה מראש לכל דבר שתשאלו אותי, ככה שיש לנו חתיכת תמיכה מטורפת, ובאמת יש פה המון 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 ליווי, המון המון תמיכה. אז בעיקרון, ההבדלים בין כל חבילה, אנחנו עכשיו בדיוק נסתכל עליהם, אני כרגע רק מראה לכם את השמות, אנחנו כבר נמשיך. אז יש לנו חבילת בסיס פלוס ליווי מנטור צמוד, חבילת מקצוען וחבילת מומחה. אז בואו נכנס שנייה לפה. אז כמו שאתם רואים פה, זה בעצם סרטון לגבי ההגרלה. בכל סוף סרטון, פה למטה, אני מדגיש לכם פה למטה, רשום לינק לגבי החבילות המשתלמות ביותר בקורס ה-eBay שלי. כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ פה פעם אחת, מעולה, ואנחנו פשוט נגלול כלפי מטה. פה אתם תשמעו בעצם את הסילבוס לקורס, מה הקורס כולל, ונרד למטה, יש לנו פה סטטיסטיקות, אני באמת לימדתי בשנתיים האחרונות מעל 1,000 תלמידים באזור הזה, צורת לימוד, כמו שאתם רואים, המון המון המון, אתם רוצים שיחזרו אליכם את השיעור פשוט פרטים, וזהו. אם אתם רוצים שנדבר איתכם בלחיצה אחת קטנה פה, אתם בעצם תעברו למסנג'ר של הדף של הקורס, כמו שאתם רואים פה, ובאופן אוטומטי הצ'טבוט שלי ידבר איתכם. בואו נראה קצת למטה, פה בעצם מסבירים קצת יותר המתחילים על המתקדמים. חייב לציין שהקורס הזה מכיל גם את המתחילים, גם את המתקדמים, ו אין הנחות, שתיהם באים ביחד. כמובן יש בונוס מיוחד המצטרפים ב-24 שעות הקרובות, ממליץ לכם באמת לרפרף פה, אני לא רוצה לחפור לכם. אז בואו נרד קצת יותר למטה לגבי החבילות שלנו. פה כמובן יש לנו פה עוד שני תלמידים שהמליצו על הקורס, אתם מוזמנים להיכנס ולשמוע את החוות דעת, ובואו נסתכל על החבילות שלנו. חבילת הבסיס, לקולטים במהירות, כמו שאתם רואים, שיעור פרטי אחד על אחד, עם אחד מהבוגרים שלי, תמיכה אישית של המנטור שלנו, למשך חודש שלם, עם קבוצה אקסקלוסיבית מיוחדת לאותו התלמיד, בסדר? זה מאוד מאוד בוטיק, מאוד מאוד איכותי ולא חופר, בוא נגיד ככה, והמענה, בכל אחת מהחבילות פה, זה מענה מאוד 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 מהיר, וכמובן אתם מקבלים את אותם benefits, את אותם בעצם הטבות שנתתי בחבילה הרגילה, פלוס בעצם ליווי של מנטור. אז אתם מקבלים פה גם ליווי וגם שיעור אחד על אחד, שבעצם כלול במחיר. אז החבילה הראשונה היא עולה 597 שקלים, זה בעצם למי שלא רוצה לעשות שיעור פרטי עם אף אחד, לדעתו הוא לא צריך ואני מבין את זה. שוב, אני קצת יותר ממליץ למתחילים לפחות, לקחת לפחות את החבילה הזאת, לפחות שיש שיעור אחד שניתן גם לנצל מתי שתרצו. אז פה בעצם יש לנו חבילה ראשונה, 997 שקלים, שוב, לזמן מוגבל, אני לא צוחק פה, זה לא חרטה,
זה לא באמת מחיקות סתם, זה אמיתי לגמרי, הקורס שלי שווה הרבה יותר מהמחיר פה, אבל אני באמת אוהב אתכם ובא לי לעזור לכם. אז כמו, פה כמו שאתם רואים, זה שיעור פרטי. אחד, פה תקבלו שלושה, פה תקבלו חמישה. ומן הסתם תקבלו גם תמיכה לזמן מסוים, תמיכה לחודש, תמיכה לחודשיים ותמיכה לשלושה חודשים. עכשיו, למי אני ממליץ כל חבילה וחבילה? בן אדם שהוא כבר בתחום והוא יחסית בסיסי פלוס, הייתי ממליץ לו את החבילה הזאת. למי שכל אדם ירוד וכבר בפנים. אין סיבה שהוא ייקח שלושה שיעורים, אני אומר לכם בפנים, ואני יכול להרוויח עליכם יותר כסף, אמיתי. אבל אני עדיף שתיקחו את החבילת בסיס, אם אתם כבר בתחום, ואתם רק רוצים חידודים, אני חייב להגיד ששוב הקורס ממש ממש ברמה גבוה, והוא מכסה הכל. הסיבה שמישהו ירצה שיעור פרטי זה כי אין על הטאצ' האישי, אין על הבדיקה מעמיקה, אינדיבידואלית פר חשבון, עם מנטור מומחה. אין על זה תכלס, אם מישהו רוצה את האקסטרה. עכשיו, אם מישהו רוצה ללכת על משהו שהוא יותר בטוח, ולא רק שיעור אחד וחודש ליווי, יכול ללכת על השלושה. זאת אגב החבילה שאני הכי ממליץ עליה. ולמה אני הכי ממליץ עליה? כי לדעתי שלושה מכסה די הרבה, אבל אם אתם ממש בהתחלה, בהתחלה שלכם, בא לכם ליווי קטלני, הכי טוב שיכול להיות, פשוט תבוא לפה ותרחשו את החבילה של חמישה שיעורים פרטיים, אחד על אחד עם המנטורים שלנו, עם אחד המנטורים שלנו, לשלושה חודשים תמיכה, פלוס הוואטסאפ, פלוס הפייסבוק, פלוס גם גישה לקבוצת ההנחות שלנו, כמעט שכחתי, יש לנו קבוצת הנחות עם הנחות אך ורק לחברי הקורס, לכל תוכנה ותוכנה שאי פעם תשתמשו בה, זה חוסך לנו עשרות דולרים ומאות דולרים בחודש, לאלה שבאמת רציניים, אז חבל, חבל לא לרכוש, אני מזמין אתכם אפילו לעשות את הדבר הבא, תפתחו חלונית, תכתבו בגוגל קורס eBay, תדברו עם כל בעלי הקורסים בארץ, ותבדקו מה החבילה המשתלמת ביותר, אני אגיד לכם על זה בפנים, ואף בן אדם שמוכר קורס לא יגיד את זה, ואתם יודעים גם למה. אז שוב, אלה החבילות שלנו, אני מקווה שאתם אהבתם את הסרטון, מקווה שאני באמת באמת נצליח לעזור לכם, זאת המטרה העיקרית שלי, תבינו, אני אוהב אתכם, באמת, אנחנו לקראת החגים, ואתם תפסידו את ה-Black Friday, את ה-Cyber Monday, את ה-Thanksgiving, את יום הרווקים הסיני, ויותר מזה, את ה-Christmas. אז תחשבו מהר, כי זאת הצעה חסרת תקדים, ואני אומר אמיתי, אמיתי, אני אעלה את המחירים, אז חבל, חבל לא להיכנס. אז שוב, הלינק לסרטון הזה, סליחה, לדף הזה, יהיה פה, אני אשים את זה בסרטון עכשיו שאני אעלה, תוכלו לחוץ לחיצה קטנה, תמשיכו הלאה, אז שוב, אני אוהב אתכם מלא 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 מלא, ואם מי שירצה גם ייעוץ חינמי, זה המספר שלי, בהצלחה לכולם ונתראה בסרטון הבא.